כידוע, כיום אתרי הבנייה הטיפוסיים עמוסים עד מאוד, כאשר ברזלי הזיון תופסים חלק ניכר משטח הבנייה ומהווים עומס לאורך כל זמן הבנייה. אחת הבעיות העיקריות שהמתקן נועד לפתור הינה צמצום שטח התפוסה של ברזלי הזיון. המתקן מועמס במפעל על גבי מסעית בטכנולוגיית הסיידליפט, כשבסיס המתקן מותאם להובלה על גבי נגרר המסעית בדומה לבסיס מחולה סטנדרטית. כאשר המסעית עם המתקן מגיעה לאתר, המתקן נפרק בשטח ייעודי. בהמשך, המסעית מעמיסה מתקן ריק וממשיכה בדרכה. מגירות המתקן נשלפות על ידי סיבוב של מנואלה בעלת מערכת תמסורת מותאמת. זאת על מנת לאפשר למנוף באתר להגיע לכל חבילת ברזל. קומות המתקן הינן מודולריות וניתנות להעברה אל אזור העבודה הנדרש. החיבור בין הקומות מתבצע באמצעות מחבר זכר ונקבה. על מנת לתת פתרון לאורחים שונים של חבילות הברזל, זרועות התמיכה מתכווננות ומתאימות את עצמן לאורחים הנדרשים. בקצה כל זרוע ישנו פין נשלף הנועד לשמור על החבילות במגירה. הסמסון, אחסון, שינוע ותפעול.